סמלסון עם עזרה טובה, זה חוזר לתומאסון. שוב, בלק שיר, נלחם עם אדם אריאל, והנה בלק שיר מניח את זה עם עדן, נקודות ראשונות של גלבוע. פריימו חוסם, מתגלגל פנימה, בלק לוקח את זה על הסל, ובלק נחסם על ידי ג'י אייבה פלוי. וואו. לא בבית שלי, בטח לא בפלייאוף. מבחינתו כמובן. זיו, לבלק שיר. בלק שיר, על רגל אחת. וואו, צמחר. אפילו שלא יגיע לטבעת במצב הזה, אבל היה צריך לעצור פה, שפצע. רמר נפגע, חמישה מול ארבעה, זיו רץ קדימה, עושה סל ועבירה. בוא נראה מה קרה לו שם. מחזיק את המוטן. כן. בצד השני, גלבוע לא צריכה לעצור, זה החלטה של השופטים. נכון. השופטים החליטו לא לעצור. יונתן אלון מקבל עזרה אחרונה, השופטים מאוד רגועים איתו יחסית, באמת הוא היה פראוד וסאר. פריימו מקבל את האישור, הוא חוזר עוד רגע. תומאסון, זיו, זו זריקה פנויה שנפתח. זיו, והיא נכנסת, והנה, והיתרון דוסקי פרקי. אחת מחמש מחוץ לקשת לאריאל. תומאסון, עם הלב לקשיר. לקשיר, אנד וואן. בלקשיר עשה את התנועה עכשיו מהר, לא הסתובב, לא התמהמה, הלך מהר מאוד, תקף את הטבעת. כן, בלקשיר כמעט מגיע לנו, הוא צריך לעשות את זה, אתה יודע. לא ניגעו פה את הרשתות, קפלן, תבדוק את זה. לא נראה לו! וואי, וואי, וואי. על הראש של זלמנסון. היילייט אלי, בבקשה. וואו. מאיפה באת? שואל אותו זלמנסון. קלוב זורק ממשהו לא ממש קרוב לטבעת. לא בטוח שתהיה זריקה יותר טובה, בוא נראה. פלויד, הנה זריקה יותר טובה. פלויד לבלקשיר, עם השניים. גלבוע בורחת ל-12. שניידרמן מולו, אין עבירות לתת כמובן. תומאסון לוקח את זה שמאלה. תומאסון מניח ביד שמאל את עליה, וסוגר את הרבע השלישי ביתרון 20 לגלבוע גליל. סוף סוף תומאסון כנראה לא היה לו 24 שניות, אז ב-10 שניות הוא עושה הרבה דברים יותר טובים. וגלבוע בחמש דקות האחרונות, בלי בלקשיר, בלי יפתח זיו, עושה את הריצה שלה. מתחת לערוגה, יש לך שחקנים שאתה יכול לפתח אותם. עכשיו חנוכי מנסה לקחת את נדיאמן לסל, שוב חנוכי, שוב עושה את אותו מהלך עם הסיבסוב והפיידאווי. פלאט עכשיו מוסר למי? איכשהו דנינו מגיע לזה, אבל זה הופך לאיבוד כדור. וזיו מקפיץ לתומאסון, על יוקה. תומאסון ואריאל גם כן חוזרים.